אספנו חומרים, ברזל, עצים ובטון, ואז הגיע סקואט של 4 ולכולם יש פעם. הלך עלינו, כדאי שנברח כבר עכשיו כמו איזה 2 נגרים בזון. אספנו חומרים, ברזל, עצים ובטון, ואז הגיע סקואט של 4 ולכולם יש פעם. הלך עלינו, כדאי שנברח כבר עכשיו כמו איזה 2 נגרים. נפתח את הצ'סט, נקווה למשהו בסט. העיקר להיות מוגן, יש לך ביק של דיה קמצן. כמעט פספסנו את הלמה, נברח שנייה לטילטד, נקווה שלא יבואו